הרשימות לכנסת הוגשו לרשם המפלגות, ובשבועות הקרובים מקדישים פוליטיקאים את זמנם במפגשים עם ציבור הבוחרים. מעבר לפאנלים המתוקשרים, ניתן היה למצוא גם את אלו שהבינו שהם האנדרדוג בבחירות הללו. לדוגמה, נשים חרדיות שדרכן להיבחר במפלגות הקיימות חסומה על ידי הרבנים. עתירתן של הנשים החרדיות לבגץ נדחתה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. למה אנחנו צריכים מזרחים בכנסת? למה אנחנו צריכים ערבים בכנסת? למה אנחנו צריכים דתיים או חרדים? בכלל, למה צריך את הכאב ראש הזה שנקרא דמוקרטיה? זו בדיוק התשובה שאני נותנת לכל מי ששואל אותי, למה צריך נשים חרדיות בכנסת? ולמה פתחנו במחאה הזאת שלא נבחרות, לא בוחרות? המציאות לימדה אותנו שהכל הנעלם והנעלם ביותר בפוליטיקה ובציבוריות הישראלית זה הכל של הנשים החרדיות. אם אריה דרי מדבר היום על שקופים, אז אנחנו השקופות, אריה. אנחנו השקופות. המציאות לימדה אותנו, כמו שאמרה ליזה לוי, שחברי כנסת חרדים לא מגיעים לדיונים בוועדות שעוסקות במעמד האישה או במצבה של האישה החרדית. דיונים שעוסקים בבריאות של האימא שלהם. זה מעניין אולי את הסבתא שלהם. אחד הטיעונים של הרבנים נגד נשים מועמדות הוא איסור הלכתי. לנושא זה נתנו הנשים החרדיות מענה. חברי הכנסת החרדים הצביעו כמעט כולם רק עכשיו לאחרונה לדליה איציק בסיבוב הראשון בבחירות לנשיאות. כמובן שזה היה מן הסתם בהסכמת גדולי התורה. בנתניה, הקהילה החרדית בנתניה, קהילה חסידית, הצביעה למרים פיירברג, לראשות העיר. רות קוליאן, שהגישה עתירה לבגץ לשלילת מימון ממפלגות מדירות נשים, הקימה את מפלגת ובזכותן חרדיות עושות שינוי, לאחר שבגץ דחה את עתירתה. ייצוג לנשים חרדיות בכנסת זה לתת מענה למסורבות גט. ייצוג לנשים חרדיות בכנסת זה להיות אוזן קשבת לאימהות חד-הוריות במגזר החרדי, שאם נשים זה אנדרדוג, אז חד-הוריות זה האנדרדוג של האנדרדוג. זה ממש בושה. ייצוג חרדי בכנסת זה לומר לאישה שהיא יכולה להיות יותר מאשר גננת, מטפלת, עקרת בית, זה לומר שהיא יכולה באמת לקחת, למצות את עצמה, להגיע להעצמה אישית. כשאתן יוצאות מכאן היום, אתן לוקחות איתכן בפנים את המסר שהיום, מה אני עשיתי היום כדי לדאוג שלאישה שלצידי שיהיה לה טוב? מה אני עשיתי היום בשביל להעצים אישה חרדית? מה אני, שאני החזק באוכלוסייה, החזק בחברה, עשיתי איפה החובה המוסרית שלי למען החלש בחברה?